היי סטיה, מה נשמע? היי אלון, בסדר? תודה רבה שאת מתארחת אצלי בפודקאסט, אני מאוד מאוד מתרגש לארח אותך. אני שמעתי עלייך, אספר לך מתי פעם ראשונה שמעתי עלייך. יצאתי ל-C5 בהרי הכרמל, לנסות לזמן את התופעה שתבוא אתה יודע, שנראה אותה, ראינו כל מיני דברים, לא ברור אם זה הלוויינים או חייזרים, אבל ראינו, היה נחמד. ואז מישהו סיפר שבאילת פעם הייתה קבוצה של C5, שהיו מגיעים אורבס בגדלים פסיכיים, ותמיד הם היו מופיעים, לא משנה מה, והקבוצה הזו היא סודית, והתפרקה כבר, ואני כאילו, אמרתי, אוקיי, מה... ואז שראיינתי את שניר, זה, את שניר כן, הדר, הוא סיפר יקירנו, לך. אז הוא סיפר לי שזו את, והוא אמר לי שאת לא אהבת להתראיין ולדבר בכלל שנים, ושאת שוקלת לשנות את דעתך, ואז יצרנו קשר, ווואו, השיחות שלי איתך העיפו לי את המוח, ואני מת כבר שהמאזינים יקשיבו לפנינים שיצאו ממך. אז תודה רבה שאת פה. תודה רבה, אני מודה לך שהזמנת אותי. וזה כן, שניר אמר לי שהוא הולך ליצור קשר בינינו, כי הוא חשב שזה חשוב שתכיר גם קצת על ההתחלה של התנועה הזאת בארץ, כן, שהתחילה באמת מהמפגש שלי איתו, אבל המפגש שלי עם שניר קרה משהו כמו חצי שנה אחרי שהתחילה הפעילות הזאת באילת, שהייתה מין פעילות סודית. אנחנו לא רצינו, אני לא רציתי בהתחלה לדבר על זה, אני התחלתי לבד. בסדר. וזה אז באמת היו שם תופעות מטורפות, ויש לנו אפילו כמה תמונות וסרטונים. נכון, ראיתי סרטון שלך ביוטיוב של האורבס, זה באמת סרטון מדהים, ממש מזכיר את קריס בלדסו, בדיוק, למי כן, שלא מכיר. אבל אחד הדברים שגיליתי, אחרי שדיברנו, זה שאת ארכיאולוגית במקצוע שלך, ושאת עשית תואר ראשון כן. בארכיאולוגיה באוניברסיטת ירושלים, ותואר שני באוניברסיטת תל אביב, ואת מתמחה בשפות עתיקות ויודעת לקרוא כתב חרטומים ואכדית, ואז משם את שיחה קצת, התגלגלה כן. לפירמידות, ומסתבר שאת מומחית גם בנושא הזה, שבקטע מאוד מעניין, הנושא של הפירמידות קשור באופן ישיר לתופעה ולחוצנים. אז אני רציתי, ואת בטובך הסכמת, שנעשה שני חלקים לשיחה בינינו, ובחלק הראשון נדבר על ארכיאולוגיה ועל פירמידות, ועל הקשר שלהם לתופעה בסופו של דבר. אז אנחנו בכיף, אז ממש אנחנו נתחיל את בכיף. זה, ובחלק השני אנחנו נדבר על חוצנים ועל זימון חוצנים ועל כל הדבר הזה שאת כן, באמת, בשני הדברים הגעת לרמה בסדר. מאוד מאוד גבוהה. תודה רבה. אני רציתי קצת לתת רקע לאנשים, כי איך זה הגיע לזה, כן? אז איך זה בואי הגיע ספרי. לזה. בקצר, רק להציג את עצמי קצת. אני ברזילאית במקור, מהאמים הברזילאית, מאבא איטלקי, אבל אני הגעתי לארץ עם החלום הזה שאני צריכה ללמוד ארכיאולוגיה. הארכיאולוגיה אצלי זה הפך לבעיקר חקר של דתות עתיקות דרך השפות העתיקות, כן? אני מאוד אהבתי שפות, אני גם דוברת הרבה שפות מודרניות, אבל השפות העתיקות זה היה כזה הדבר הכי מרתק, לקרוא את הטקסטים במקור. ואתה יודע, כשמתחילים ללמוד את זה, אין, אתה לא יכול לא לחבר בין הדתות העתיקות ולהתחיל לראות חוט זהב שמחבר בין כולן. אחר כך היה את התהליך האישי שלי, אני אספר יותר אולי בפעם אחרת, אבל אני חיפשתי תמיד לדעת מה מעבר, מה מעבר לחומר, מה מעבר לעולם הזה. אני לא הייתי מודעת לזה כשחיפשתי לימודי ארכיאולוגיה, שזה עתיקות, אבל עם הזמן זה התברר לי, כן? שחיפשתי לדעת יותר, ותמיד חוויתי חוויות של premonition, חלומות שמספרים לי על משהו שהולך לקרות, וזה באמת קורה, הרבה דרך חלומות, כן? וגם תופעות שהיום אני מבינה שהן היו חוץ גופיות מודעות, אבל לא שולטת ולא שלטתי בזה מעולם. זה המטרה הבאה, כן? זה לדעת לעשות את זה. ועם הזמן, כשלמדתי באוניברסיטה, עוד לא הייתי אפילו בשלב של להטיל ספק, אבל התחילו לעלות שאלות.
ונסעתי לגיזה בפעם הראשונה לבד, כן? עוד הייתי סטודנטית בתואר ראשון, לקחתי אוטובוס למצרים מירושלים, והלכתי לראות בעצמי, וכשראיתי את הקולוסוס הזה של הפירמידה הגדולה, חזרתי מלאה בשאלות שהם לא ששו לענות לי עליהן, וזה נשאר לי תקוע. כי כשאנחנו לומדים מתודיקה באקדמיה, אני למדתי המון דברים חשובים, בעיקר כלים שנתנו לי גם להבחין בדברים, בתופעות, וזה שזה מצוין, כן? אני לא הייתי אחת שהייתי מאמינה בכל דבר, עד היום אני צריכה לחוות את התופעה כדי להגיד, זה קיים, לא יודעת מה זה, אבל זה קיים. וחוויתי, למזלי, מלא תופעות מדהימות. פעם אחרת אני אספר על זה, אבל חזרתי עם שאלות שלא היו ממש תשובות מספקות, כן? ולא צריך להיות חכם גדול לשאול את השאלות האלה, אתה רואה את הקושי, את הבלוקים, את הגודל של... אחר כך גם הלכתי וטיילתי במקומות אחרים בעולם, וראיתי את אותה מגמה. בלוקים ענקיים למטה בשכבות היותר נמוכות, שזה תמיד יותר עתיק בארכיאולוגיה, וכשחוזרים לתקופות יותר לכאן, אלינו, האבנים יותר קטנות, יותר קל לבנייה. וזה משהו שרואים בכל מקום, אני ראיתי את זה בכל מקום איפה שראיתי אתרים ארכיאולוגיים, כן? במזרח התיכון, ביוון, באיטליה, בדרום אמריקה, בפרו, מגמה. אז אתה מתחיל להגיד איך זה יכול להיות שדווקא בעת הכי עתיקה, אבותינו התעסקו בבנייה מגליתית. מגליטי זה אומר אבן ענקית, סלעים, כן. עבדו עם סלעים ענקיים. ומכאן נכון. באו עוד עניינים, ואחר כך דרך לימוד הדתות העתיקות והשפות העתיקות, אפילו מצרית עתיקה, אתה פתאום רואה את הקשר בין המצרית העתיקה לעברית, כן? והטקסים של היהדות, ואתה פתאום רואה מקורות גם במצרית העתיקה, זה אי אפשר להתעלם מזה, כן? ואז אתה מתחיל לשאול שאלות, מה היו הזיכרונות שלהם, כי אחר כך דברים עוברים מדור לדור, כן? ומעם לעם, וקצת משנים את הצורה, אבל מדברים על אותו דבר. אז עלו הרבה שאלות, ולא אני רק תמיד רוצה, היו תשובות. כי אנחנו עדיין בהצגה שלך, שאת עלית לארץ לבד בגיל מאוד צעיר. בגיל נכון? לא היית 19, יהודייה, כאילו, לא, בגיל 19, ההורים שלך נפטרו, נכון? שהיית צעירה? כשהייתי בת 15, כן. נשארתי נכון. די לבד עם המשפחה של אמי, אבל אבא שלי היה איש אשכולות כזה איטלקי, אתה יודע, אמא ברזילאית, טיפוסית, אפילו שאני לא נראית, אבל היא הייתה ממש ממשפחה ברזילאית מאוד מסורתית כזאת. ואבא היה איטלקי, איש אשכולות, מהנדס, אבל שהתעסק בהמון רוח, מדעי הרוח. הוא האמין כבר בתקופה שלו בפרפסיכולוגיה וחקר את הדברים האלה, והעביר לי גם קצת את הצמאון לדברים האלה. אז אני ידעתי בגיל 18 שאני הולכת ללמוד ארכיאולוגיה, ואין ארכיאולוגיה כל כך בברזיל. הארכיאולוגיה בברזיל זה בעיקר פלאונטולוגיה, שזה דינוזאורים, וקצת על השבטים, קצת שרידים של שבטים. היום, דרך אגב, יש לנו הרבה לוויינים שרואים גם צורות גיאומטריות מתחת לג'ונגל האמזוני, ויש פה סיפורים מטורפים בברזיל של אנשים שרוצים גם לדעת יותר. והם נתנו אפילו שם לעיר הזאת, מאיפה השם לא, אני לא יודעת מאיפה הוא הגיע, יכול להיות מאיזה תקשור. קוראים לזה רטנבה, איזו עיר אבודה מתקופת אטלנטיס מתחת לג'ונגל האמזוני. כאילו בכל העולם יש, ויש לנו לוויינים שפעם לא היו לנו. נכון. והלוויינים, נדבר אני אגיע לזה. אנחנו נדבר על הלוויינים האלה, כי הלוויינים האלה מצאו מתחת לגיזה משהו מדהים שהתפרסם לאחרונה. גם גיזה וגם מתחת לים. אז עליתי, התגיירתי, תוך מה כדי... פתאום? מה פתאום ישראל? למה?
כי הארכיאולוגיה שרציתי הייתה המקרא, ארכיאולוגיית המקרא, בדיוק הקשר לרוח ולדת. רציתי להבין מה כל הסיפורים האלה בתנ"ך, בזה, כאילו, אז קראת את מאיפה? כאילו, את הברית הישנה בעצם? קראתי את בספרייה? התנ"ך העברי בעברית, למדתי, והמטרה שלי הייתה קודם כל ללמוד באמת מדתי, מרב, כן? אז הרב הלך על כל הקטע היהודי, כן? נהניתי מאוד, אני תוך חצי שנה הייתי כבר במקווה, שזה הגושפנקה בסוף, ואז הצלחתי גם להשיג את המלגה שלי מהסוכנות היהודית לאוניברסיטה. ככה הצלחתי ללמוד. עשיתי גם קורס מורי דרך בכוחות עצמי. זה היה קורס שהיה עולה שכר לימוד כמו אוניברסיטה, אבל זה עשיתי בכוחות עצמי, ומזה התפרנסתי לרוב השנים, מורת דרך, כן? אז היית לוקחת אנשים למצרים, נכון? בהתחלה הייתי מקבלת אנשים זרים בתוך ישראל, מורה דרך ארצי בארץ, כן? ואחר כך התחלתי להביא גם ישראלים למצרים ולמקומות אחרים, כן? מדהים, יפה, אז אוקיי. אז ככה זה היה. הפירמידות, ולמה אנחנו מדברים עליהן? אנחנו מדברים עליהן, אני אגיד לך מה מגניב בסיפור של הפירמידות. כשאנשים מדברים על התופעה ועל חוצנים, אז זה דברים שהם לא... אנשים יכולים להגיד, טוב, נו, מה עכשיו? בסדר, אוקיי, אני אולי במקרה הטוב יאמין לך שאתה מאמין למה שאתה מספר, אבל עד שאני לא אראה, אני לא יאמין. הפירמידות, אי אפשר לא להאמין בפירמידות, הן מול הפרצוף שלך, והן מדהימות. עכשיו, כן. איך בנו אותם, זו שאלה מסתבר, לא כזה פשוט לענות עליה. מהמם. המיינסטרים, ארכיאולוגיה, המדע, מספר לנו שהם נבנו על ידי המלך חופו, ותכף תספרי לנו למה, ובנו אותם עם כלים מאוד מאוד פרימיטיביים, עם הרבה עבדים, וזה היה מקום קבורה למלכים שרצו להאדיר את שמם. אבל מסתבר שזה לא כל כך מחזיק מים, התיאוריה הזו. האמת זה שלא צריך להיות אגיפטולוג כדי לראות שאף מלך במצרים לא חסך בכתובות התפארות על עצמו, ו... ובטח לא בקברים של עצמם. ומספיק להגיד שבשלושת הפירמידות הגדולות, שאומרים שזה קברים של דווקא המלכים הכי עתיקים, שאין כתובת אחת של התפארות בסגנון שאנחנו מכירים באזורים אחרים, כמו בעמק המלכים, ששם נמצאים רוב הקברים הרשמיים של מלכי ומלכות מצרים, כן? מלכות. הייתה מלכה אחת גדולה, אבל לפעמים, כן, יש עוד קברים של מלכות, שאנחנו יודעים שכתבו מלא מלא כתובות על הקירות, וגם חרטו על הקירות. כתובות, כן? ובפירמידה הגדולה, לדוגמה, אשאיר את זה פתוח פה. בוא, אני אסגור. עכשיו יש רק חלון. טוב, אז איך נחתוך את זה? לא, זה בוא בסדר. נחזור על... אני אבקש ממך שבאמת תני את הגרסה, בקצרה, את הגרסה הרשמית של הארכיאולוגיה המיינסטרים, אוקיי, לגבי אז בוא הפירמידות. נתחיל מי בנה מזה. אותם ומה הסיפור שלהם. אוקיי, בוא נתחיל מזה צריך לדעת ששלושת הפירמידות של גיזה, אין להן את אותה תוכנית מבפנים. יש את הגדולה, הבינונית והקטנה. הן מיוחסות הגדולה למלך חופו, השנייה למלך קפרה, שזה הבן שלו, והשלישית למנקאורה מקרינוס, שזה הנכד, כן? הם מייחסים את זה לאותה שושלת. אבל הם אומרים שזה הקברים של המלכים האלה, וכפי שאמרתי קודם, זה מאוד מסובך העניין הזה של הקברים, כי אנחנו יודעים שהמלכים בכל תקופות מצרים כמעט, לא חסכו כתובות להתפאר, לספר על עצמם, וגם אם הם בנו משהו מדהים, הם סיפרו וכתבו את זה, לא היו משאירים אינץ' על קיר בלי כתובת, כן? והרבה פעמים גם חריטות על הקירות. ולא רואים את זה בפירמידה הגדולה. אנחנו נדבר בעיקר על הגדולה, שהיא נחשבת להכי מרשימה, וגם הראשונה בין השלוש. כן? נדבר גם על הפירמידה של קפרה.
אז אנחנו יודעים שהמלכים קבורים בעמק המלכים, שזה מקום הרבה יותר דרומה לגיזה, ושם באמת אתה רואה את הסגנון הכללי של המצרים, כן, איך הם מספרים על עצמם, ולא מפסיקים עם זה בכל מקום, ובטח ובטח הירוגליפים. אם הם הירוגליפים, כתב חרטומים על כל הקירות, או בצבע או בחריטה, ואין את זה בפירמידה הגדולה, לא בפנים ולא בחוץ. זה נראה דבר ראשון שאמרתי, לא צריך להיות אגיפטולוג בשביל לשאול את השאלה הזאת, איך זה שהוא לא עשה את זה. אבל אז למה מייחסים את זה אה, לחופו? למה מייחסים לחופו? ב-1837 הארכיאולוגיה בעולם התחילה לצמוח. איפה בעולם? בעיקר בעולם העשיר, הבורגני, האצילות, כן, באירופה. התחילה להתעניין בארכיאולוגיה. ארכיאולוגיה זה מקצוע של אצילים, התחיל ככה, כן? במאה ה-19. ובעיקר בין האצילים האלה היו אנגלים, אוסטרים, גרמנים, צרפתים, אומות יחסית עשירות, שהיו כאלה אנשים שהגיעו למצרים, גם לארץ, גם לכל מיני מקומות במזרח התיכון, כן? אז הגיע איזשהו קולונל ריצ'רד וייז, ריצ'רד האוורד וייז קראו לו, ב-1837, יחד איתו מהנדס, שהם באו לחקור את הפירמידות, קיבלו השראה, משימה, באו לחקור את הפירמידות. עכשיו, כבר בתקופת נפוליאון, שזה תחילת המאה ה-19, גילו את האבן רוזטה. זה שמפוליון, שהיה המדען שבא עם נפוליאון בונפרט, הוא גילה את האבן רוזטה. והאבן רוזטה כבר ידעו אז לפענח את החרטומים ברובם. כי זה אבן שבה מופיע חרטומים במצרית ומקביל ביוונית. בעצם רוב המידע שאנחנו יודעים על מצרים, לא בא רק מהחרטומים המצרים, זה בא גם מהיוונים עצמם, כי אחרי זה הם כבשו את מצרים, לא משנה. אז בתקופה של האוורד וייז, היה להם כבר ידע בכתב חרטומים, כן? הם ידעו כבר לקרוא, הם ידעו כבר, היה אפילו מוזיאונים באנגליה ובפריס שכבר ידעו על זה. אבל אז הוא הגיע, והוא נכנס לחדרי התמיכה, שהם החדרים העליונים של הפירמידה, ופוצץ את הכניסה לתוך החדרים האלה עם דיינמייט, כאילו פוצץ כניסה, ומכל החדרים שהוא פתח, מצאו כתובות בגרפיטי, בצבע אדום, צבוע, דבר שלא רואים בשום מקום אחר במצרים, כן? אבל דווקא החדר שהוא לא נכנס אליו, לא מצאו שום דבר בו. אז בהתחלה כשהוא הצהיר שבאחת החדרים הוא מצא כתובת שבה כתוב השם חופו, אז הוא אמר חופו זה כאופס, כן? יודעים מהסיפורים, מהכתובות שכבר היו קוראים בתקופה. ואז הם נתנו תיארוך לכאופס, 2500 פחות או יותר לפני הספירה. ואז הוא ייחס את זה למלך כאופס. והטענה הייתה שהכתובות האלה נכתבו על ידי העובדי בנייה עצמם, כן? הקבלנים שבנו, והם הכניסו את זה לתוך הסלעים בצורה שאי אפשר להגיד שזה לא מהתקופה של כאופס, כי הם טוענים שהחדרים האלה סגרו אותם ואף אחד לא נכנס אליהם מאז הבנייה. רגע, מה עם החדר התחתון, שנקרא על שם דיווידסון? החדר הזה, הוא לא נכנס אליו, האוורד וייז, ושמה 0 כתובות. נכנסו אליו אחריו, ולא היה שם שום כתובת. אז איך זה שדווקא בחדרים שווייז נכנס, יש כתובות, ובחדר שהוא לא פרץ ונכנס, אין כתובות. אז זה אומר שאולי הוא זייף את זה. אז קודם כל הייתה טענה שהם זייפו את זה, כן, כדי לעשות סקופ. קיבלו הרבה כסף ורצו להוכיח את עצמם באנגליה. מצאו עכשיו את התשובה למי בנה את הפירמידה הגדולה, כן?
אבל היום יש מלא מחקרים שאומרים שהם לא זייפו את זה, כי מופיע את השם הקדוש של המלך שהוא לא יכל לדעת באותה תקופה, כי כל מלך במצרים יש לו את השם ויש את השם הדתי שלו, מיוחס לאל שלו, ושל חופו זה חנום, אל הנילוס, היאור, כן? חנום חופו. אז אומרים שהיה שם הכתובת הזאת, ושווייז לא יכל לדעת את זה, כי זה לא היה מופיע בשום מקום. לא יודעת. מאיפה אני יודעת? מאיפה אז אנחנו אולי יודעים הכתובת שלא היה? אותנטית, אולי הכתובת אותנטית, אבל על סמך זה, בעצם על סמך הכתובת הזאתי שאנחנו נראה אותה, אני אראה אותה בהמשך, על סמך זה החליטו שזה שלפני שייך לחופו, שהוא בנה את זה. והמלך כן. חופו כביכול חי מתי? בערך 2500 לפני הספירה. אז אמרו שהוא בנה את זה, כן? עכשיו, אין בשום מקום לא כתוב על איך המלך בנה, הבנייה של הדבר הזה. יש איזשהו פפירוס על שם מהדר, הפפירוס הזה נמצא ב-2013, ושם כתוב שהמלך חופו העביר אבנים לאחת חופו, אחת חופו, במצרית עתיקה, לאופק של חופו. וכשהם אומרים אופק במצרית זה קבר. רגע, זה מוכיח שהפירמידה זה אחת חופו? לא, זה, אולי הקבר אין היה עוד, במקום אחר. תראי, בתור מישהו שגדל בישראל, אז אני, את יודעת, הידע שלי על פירמידות הוא מאוד מוגבל, והיה לי איזה מין דימוי כזה בראש, שבני ישראל העבדים הם אלה שבנו את הפירמידות, שזה, לא יודע בכלל מה יש לך להגיד על זה. יש אה, לי, אבל יש לי, אבל בסדר. זה מה? כבר, זה סיפור מרתק בפני עצמו, איך היהדות קשורה למצרים העתיקה, ואיך מצרים לא, העתיקה קשורה ליהדות הקדומה, אבל זה לא. נושא מרתק ויפה ביותר, כן? אבל זה לא הולך להתאים לדת ב100%, אבל מבחינתי זה לא שולל כהוא זה את הנסתר, אוקיי? שקיים טוב, בואי, במציאות הזאת. תני לנו בקטנה, מה הסיפור של בני ישראל כעבדים במצרים ויציאת מצרים? היום מבחינת הארכיאולוגיה, יש כמה פרופסורים שבודקים את העניין הזה. יש פרופסור, אני לא רוצה לצטט שמות, אבל יש בארץ פרופסורים שאומרים שזה הכל ספרות בלבד, וזה הכל חרטא ספרותית. לא ממש חרטא, אבל ספרות מהמם. שנכתבה עם מטרה לגבש זהות לאומית וכאלה, בתקופה מסוימת. אני חושבת שכל הגרסאות יש להן אמת. הגרסה השנייה זה שאולי בני ישראל, החבירו, העבריים, הם בעצם, המצרים כתבו על החבירו. חבירו זה עברי, כן? האלה שבאים מעבר למה? לפרת וחידקל, לנחלי פרת וחידקל. סלוט, כן, זה אומר לבריאות. שמה שאת אומרת זה נכון. הלוואי. אז יש גרסה שאומרת יש גרסה, כתוב במצרים, כן? על כניסות של חצי נוודים בשם חבירו, יש אפילו יחס לעוד עם שנקרא שסו, הולכי רגל, שאנחנו יודעים היום שהם באו באמת מארץ מדיין, הצד השני של אילת, אני גרתי באילת, אז ערי מדיין בצד השני, כן? בבקשה, השסו היה להם אלוהות בשם יהו. זה כבר מתייחס קצת לעם העברי. אחר כך יש עוד גרסה שהיא קצת קומפלמנטרית, כן, אני לא נכנסת לפרטים, אבל שהעם החזק ביותר שפלש לתוך מצרים קראו להם חיקסוס, או חקה סוט. זה אומר חוק זר של אצילים. אצילים זרים. החיקסוס שהגיעו במאה ה-17 לפני הספירה למצרים, יש גרסה כזאת שהם בעצם חבירו, הם עבריים, כן? ויש ספר מרתק דווקא של סופר מצרי מודרני, דוקטור אחמד אוסמן,
כתב ספר שנקרא אקנתון ומשה, האם זה אותו אדם? לא יודעת אם יש תרגום בעברית, אבל יש אותו באנגלית. וזה מחקר מאוד מעניין לתוך הדת של המלך אחנתון, כי אחנתון הוא לא היה כמו שאר מלכי מצרים, הוא שם את כל האלילים באל אחד. הוא הצהיר על אל אחד, הוא היה מונותאיסט? והיום הוא הפך את הדת המצרית למונותאיזם, אז אומרים שהוא המציא את המונותאיזם. אבל יש פה בעיה עם אקנתון, אק אנאתן, אקן איתן, הוא גדול באתון, אתון זה שמש זורחת, אדון, אדוני. אני לא רוצה לדבר יותר מדי, אבל אפילו בשפה העברית יש כל כך הרבה התייחסות לשפה המצרית הקדומה, כמו ברכת הכהנים, רואים במצרים תבליטים עתיקים עם כהנים, עם השמש הזורחת שמצביעים את האצבעות בצורה כזאת, כן? זה דבר שקיים במצרים. איך זה סטלות, בכלל זה נהיה סלעים. ברכת הכהנים שלנו היהודים? אני חושבת שזה קשור לאור השמש. לאור השמש, סמלי שנכנס דרך הראש. לך, דבר על צ'קרות, המצרים בטח הבינו גם בזה, אני כאילו אז לא אוקיי, אלכת רחוק. אבל אקנתון, הבעיה שלו זה שהאימא שלו היא משושלת חיקסוס, האימא, וקראו לה טאיה, טאיה, ולסבתא טויה, ולסבא יויה. ואין בין אצילים, והחיקסוס הפכו להיות אצילים במצרים, ואין במצרים אצילים, או מלכים, או שושלת, שלא השתמשו בשם של האלוהות שלהם, בשמם. רע מסס. רע, שמש של 12, מסס, נולדה מחדש. רמסס, כן? אימן חוטט, המתנה השי של אמון, אימן, שזה השמש השוקעת. אימן, השמש השוקעת, האל הנסתר, כי השמש מסתתרת מאחורי האופק, הנסתר, הבלתי נראה, אימן, אמן. וואו. אז רגע, המילה אנחנו אמן. יודעים, או מה דעתך, פרעה המקראי, אנחנו יודעים מי זה? לא, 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 זה לא מדויק בכלל, בקולנוע זה רמזס השני, זה בגלל שכתוב באחד הפסוקים במשנה או בתלמוד שזה הפרעה הזה, אבל זה לא reliable, כן? על זה יש כל מיני הסברים, אבל יש כן סטלה שנקראת סטלה בני ישראל, של אח מוסיס. מה זה המלך הזה סטלה? כותב, סטלה זה, סליחה, סטלה זה סלע כן. חצוב, כן? חתיכת סלע, זה כמו לוח מסלע, שעליו כותבים כתובות חשובות. סטלה קוראים לזה. אז יש כזו סטלה שנקראת סטלה אחמוזיס, אחד המלכים, ששם הוא מדבר על ישראל. יש את המילה ישראל, שהוא מגרש את ישראל, כן? וזה לא קשור לתקופה של רמזס כל כך. זה לא משנה, אפילו אומרים אח מוזיס, האח של משה, אני לא קונה את זה כל כך. כי מה מוזיס, דעתך? כמו, מוזיס, כמו תות מוזיס ורמזס, מוזיס ומזס, זה אותו שורש. המשמעות של המילה מס במצרית זה להיוולד. מז אס או מוזיס זה להיוולד מחדש, דרך אגב השם של משה, שמשיתי הוא ממים, זה אולי עבריטיזציה של תואר מצרי, שזה מוזס, מסס, שזה ההוא שנולד מחדש. The reborn, וואו. אז זה מה כבר דעתך? הופך משה למשהו שקשור לכהונה, באמת, לכהונה המצרית, כן? אני מאוד, דעתי זה שיש דברים בגו, יש פה עניינים, יש נושא היה לא היה, יציאת מצרים, מה את אומרת? היה, אבל היה? אולי לא בצורה, היה, אבל לא בצורה הקלאסית שמספרים. יש איזה, אני מאמינה זה שתי וערב של הרבה, של מסורות, של
זיכרונות וקצת ספרותיות, אבל שהיה משהו, כן היה. כן מה היה. עם מעמד הר אולי סיני? לא היה. גם כן לא בנוסח, אני לא מאמינה שזה היה בנוסח בדיוק כזה. מעמד הר סיני, יש מחקר מאוד מעניין, שנעשה בתחילת המאה על ידי ארכיאולוג הכי גדול שהיה במצרים, סר פלינדרס פיטרי, והוא חקר אתר בסיני שנקרא סרבית אל-חאדם, שזה מקדש האלת חתחור, חטא חרו, הבית של הורוס, או אימא של הורוס במקור, זה לא איזיס, זו חתחור, הכי עתיקה, וזה מקדש שאומרים ששם היו גם מכרה של טורקיז, שם מצאו כתובות עבריות, אה, בכתב עברי קדום, כן? אז יודעים שהיו שם עבריים, ויש מחקר מרתק על המקדש הזה, שאולי זה היה מקדש שבו עבדו גם באלכימיה, אלכימיה, שהשתמשו בחומרים כימיים מן הטבע, כן? כי פלינדרס פיטרי, כשהוא הגיע לשם, הוא מצא טונות של איזה אבקה לבנה, כן? שאחר כך דיברו עליה כזהב מונואטומי, חד גרעיני, אבל כשהוא בא לפרסם את הממצא, החברה האנגלית שבשבילה הוא עבד, חסמה את המידע. כי זה דברים ששוברים את הסיפור התנ"כי, שגם הנוצרים הולכים בעקבותו. אז הוא לא רצה לחשוב על בני ישראל עושים שם איזה טקס מטורף של אלכימיה, ושותים איזושהי אבקה פסיכדלית, כן? זו הייתה הפקעה זה, פסיכדלית? כן, כי אנחנו יודעים שהאבקה הזאת על ידי המצרים נקראה, השם שלה המקורי היה מופקוץ במצרית, והמופקוץ מדברים עליה הם היו עושים כמו לחמים, זה כמו לחם הפנים אפילו, כן? משהו שמציגים לאל, והפרעונים רק, ורק האצילות הייתה מקבלת את המזון הזה, מין מן כזה, ועם המזון הזה אומרים שהם היו מגיעים לבתי האלים, הם היו עולים וואו. למצבי תודעה גבוהים. זה כתוב, כן? זה דברים שכתובים בכתובות המצריות. מופקוץ, שזה, קוראים לזה אבקת האור, אור, כן? אור, אנחנו יודעים מה ממש, ההרכב הכימי אבקת של זה? האור. מה החומר הפסיכואקטיבי שפעיל לא שם? ממש, לא, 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 לא יודעים על זה הרבה, לא יודעים על זה כלום. היום מפרשים את זה כזהב חד גרעיני, זהב מונוטומי, אבל זה לא סיפור מוכח. כי היה איזה אמריקאי שגילה משהו דומה באדמה שלו, באריזונה, לא יודעת איפה, בארצות הברית, וכשבדקו את זה, זה היה האבקה הזאת, והוא השווה את הקרקע לקרקע במצרים. עזוב, אין לזה הוכחה, אבל זה בכל זאת סברה מאוד מעניינת. המצרים כן השתמשו כמו כל העמים העתיקים, השתמשו בצמחים משני תודעה, כן? היה להם הבלו לוטוס, הלוטוס הכחול, והמופקוץ הזה, שזה אבקת האור, כן? שמביא את האור לתודעה. אז מעמד הר סיני פתאום הופך להיות, ואז אם באמת היה איזושהי השפעה של אקנאטון, שיודעים שיש כאלה שאומרים שהוא נרצח, אחרים אומרים שהוא ברח, כי רדפו אותו הכהנים של האלים האחרים, כי הוא ייחד את כולם לאל אחד, וזה לא התאים לחבר'ה, והיה שם בלגן במצרים. אבל כשאתה הולך בתוך מוזיאון קהיר, אתה רואה שהם שמו את הקנטון בצד, כמעט לא רואים, וזה פסל אדיר שלו, כן? ושל נפרטיטי היפה, הוא היה מכוער ואשתו מדהימה, כן? יפה, נפרטיטי, שהמשמעות של שמה גם יפהפייה, כן? נפרטיטי זה יפהפייה. אפרופו, השם נופרת בעברית בא מנפרת, שזה יפה נופר. במצרית. נופר, כן, נופר בא מנופרת, נפרת, שבמצרית זה יפה, יפה. וואו, מדהים. אפילו אפרת, שבא מאפרים, ואפר, אפר זה גם נוביליטי במצרית, זה גם אצילה, אצילות. יש הרבה. ניתן לך דוגמה הכי פשוטה, רונן.
השם רונן, שהמשמעות רנן במצרית זה שיר שמח, אותו דבר כמו בעברית. לך וואו. תתווכח עם זה, כן. אני כשלמדתי מצרית עתיקה, אמרתי, וואו, וואו, ולמה לא מדברים על זה? לא מדברים על זה. כמו שלא מדברים על איך בנו הפירמידה הגדולה. את הפירמידות, והנה, אז חזרנו, בואו עשינו נחזור קצת לשם, סיבוב. חזרנו, חזרנו. אוקיי, אבל זה לא עדיין, אני פשוט, מפרטים. זה מפליא אותי, אני רואה היום מה קורה בכל התיאוריות, אתה יודעת, גרם הנקוק, אחראי לזה במידה רבה, ועוד המון המון חוקרים שמחשיבים את עצמם כחוקרים עצמאיים, כי אף אחד מהאקדמיה לא מעז להגיד את זה, שלא סביר אהה, להניח שאת הפירמידות בנו עם חבלים ומזחלות, וסיטטו את האבנים עם כלי נחושת, וחבורה של כן, עבדים הרימו את זה, והם מציעים תיאוריות חלופיות שהן בעיקרם על תרבות מתקדמת שהייתה לפני ה-Younger Dryas, או מה שבמקרא כתוב המבול, שהייתה להם טכנולוגיה מאוד מתקדמת, והארכיאולוגיה המודרנית מתעקשת, זכי עואס, שהוא האג'יפטולוג הראשי מטעם, אחראי על כל האזור שם, אגף העתיקות, כן, הראשי של מצרים. מטעם ממשלת מצרים, ממש שלח לג'ו רוגן והתראיין אצלו, והתראיין בכל מקום ואמר, לא, זה הכל שטויות מה שאתם מדברים, יש רק הסבר כן. אחד, חופו בנה את זה, בנו את זה באמצעים פרימיטיביים, זו האמת, ושלא תעיזו בכלל לדבר אחרת, וכל מי שדבר אחרת הוא אידיוט, מהמם. או שרלטן, או יש לו מניעים נסתרים של להרוויח כסף או whatever. מ אבל את מגיעה אז מהאקדמיה, ואת אומרת, בוא נמשיך את הסיפור של הכתובת שנויה במחלוקת. אבל בוא יש לנו את נגיד, הכתובת במצוגת, שאני אשים את המצגת? יש לנו, אתה יכול להתחיל להציג אותה, יאללה, בוא כן, נתחיל. בטח. הכנת מצגת יפהפייה, תגידי לי שאת רואה את זה? רואה, כן. אוקיי, ואני יפה. רואה את זה קטן, אפשר אולי להגדיל אותה טיפה, בואו נראה. כמו שעשית קודם. כן, שנייה. איך עכשיו? כן, מצוין. אז אוקיי, הנה, יופי. בחלק התחתון, בשקופית השנייה, אתה יכול לרדת אליה, כן. פה אתה רואה הפסלון היחידי שמצאו של המלך חופו, שהוא מלך לא כזה מדהים, בוא נגיד ככה, והפסלון הזה בעצמו הוא בא מתקופות הרבה יותר מאוחרות, לא בא אפילו מהתקופה שלו עצמו, כן? והם טוענים שהכתובות נמצאו בחדרים האלה שהחץ הצהוב מראה, בצד ימין למעלה רואים את הכתובת כתובה חופו, כן? זה הכתובת. עכשיו, זה הכתובת. ויש עוד כמה, זה לא רק אחת, היו עוד כמה, בכל החדרים העליונים קוראים לזה חדרי פיזור לחץ, שהם בטופ של הפירמידה, שטוענים שזה אמיתי, כי אי אפשר היה להיכנס שוב לתוך החדרים האלה אחרי הבנייה. אז הם אומרים שסתמו את החדרים בדיוק בעת הבנייה, ואז הכתובת חייבת להיות מאותה תקופה. אבל מה קורה בחדר התחתון? החדר התחתון כן נכנסו אליו יותר מאוחר, מצרים נכנסו אליו. ואז אתה יודע מה הם אומרים? למה בחדר התחתון שהאדון האנגלי לא נכנס אליו, בכל הכתובות, בכל החדרים שהוא הצליח להיכנס מצאו כתובות, ודווקא בחדר התחתון שהוא לא נכנס אליו, לא מצאו כתובת. אבל מעניין. מצאו סימן שמצרים עתיקים פלשו לתוך החדר הזה, ואז מה טוענים כדי לצאת בסדר בזה? אז דווקא בחדרים שהאנגלים נכנסו, שם היו כתובות, זה לא מראה שזה סילוף? אז אומרים לא, אז למה בחדר התחתון שמיסטר וייס ב-1837 לא נכנס, למה שם אין כתובות? כי דווקא כשנכנסו המצרים, אז הם הזיזו שם איזה אבן ונכנס אוויר, והאוויר קלקל את הקירות, והיו עטלפים וקלקלו את הקירות וואי, וואי, וקלקלו את הכתובות. זה מה שאומרים, זה מדהים. הטענה, וזה, אתה זה מבין? הכל, עכשיו, זה הדברים זה האלה, הכל. על כן. זה הם מתעקשים עכשיו, עד היום. עכשיו בוא אני אגיד משהו. בוא נגיד שכתובת היא אמיתית, והיא באמת סגרו אותה בתקופת חופו, סבבה? עדיין, איך אתם מסבירים עכשיו את הדברים הבאים? תרד לשקופית הבאה, בבקשה. עכשיו אנחנו ניכנס, אתם רואים את הפירמידה, 6 מטר הזאת כולה שבורה, ואז האקדמאים התחילו לנסות להוכיח
שאפשר עם הכלים הפרימיטיביים לבנות פירמידות אבל שנייה, לפני ולסטט שאנחנו מדברים על אבנים. זה, בואי ספרי על הפירמידה, מכמה אבנים היא בנויה, איזה אבנים אלה? אתה, כן. אז ככה, הפירמידה הגדולה בנויה מ2,300,000 סלעים, כל סלע שוקל בממוצע 60 טון. אבן, בכל הבנייה יש גרנית, שזו אבן מאוד קשה, ויש גם אבן גיר, שזו אבן פחות קשה. אבל ליימסטון. המשקלים הם כאלה, רק שתבין, התקרה של מה שנקרא חדר המלך, כי יש שם קופסה שהם קוראים לזה ארון המתים, כן, יש שם קופסה מגרנית, שהקופסה עצמה, כדי לסטט אותה, היו צריכים לחץ של 2 טון עם דיסק. בתקופה שלנו, אם היינו עושים כזה דבר בגרנית, היינו צריכים לחץ של 2 טון עם דיסק מיהלום שיחצוב את הדבר הזה בחדר המלך. אבל החדר המלך הזה, התקרה שלו, הסלעים שוקלים 100 טון כל אחד. כאילו, אז זו הסיפור של הבנייה. התקרה, אוקיי, ולא רק, לא רק התקרה, שזה 2,300,000 אבנים, כל אחד מהם הוא בגודל שונה. זה ממש בגודל חתיכת שונה. פאזל. כן, פאזל, שזה מקשה עוד יותר על הבנייה. הקשה עוד יותר על הבנייה. הם לא עשו איזו פירמידה מדורגת עם סלעים באותו גודל, זה פאזל של סלעים שכל אחד נכנס בול בשני, שאתה לא יכול להכניס סכין גילוח ביניהם במקומות מסוימים, כן? זה בנייה מושלמת, משהו, וזה מגיע לאיזה 140 מטר גובה, הגדולה ביותר. אפרופו, בתמונה, הגדולה ביותר היא לא זאתי שבאמצע, זה מטעה. זאתי שבאמצע זה השנייה בגודל של קפרה, הגדולה היא בצד ימין, אבל זה מטעה בגלל המשטח, שהשנייה נבנתה במשטח טיפה יותר גבוה, אז היא נראית יותר גבוהה בתמונות. אבל איפה שאתם רואים את הספינקס, הפירמידה שמאחוריה זו השנייה, לא הראשונה. וחשוב גם אז להגיד שאנחנו יודעים מסיפורים, שזה לא היה נראה ככה אבנים, זה היה נראה קיר חלק בצבע לבן עם משולש כן, זהב למעלה. כן, מי שראה את זה, ותכף נדבר גם עליהם בהמשך, זה אנשים שאנחנו מחשיבים כהיסטוריונים אמינים, כמו הרודוטוס, סטרבו, אה, יוונים ורומים שהיו שם בתקופה העתיקה, שעוד הספיקו לראות שהיה להם משטח משויף לבן של אבן גיר, והקודקוד מזהב, או חומר מוזהב, והיו רואים את זה ממרחקים גדולים מאוד, זה היה נוצץ בשמש. איזה יופי. כן, הם היו נוצצות בשמש. מדהים. ואז פירקו את זה, ולקחו את הזהב, ולקחו את הזה, ונשאר מה שנשאר. תגידי, כשהמוסלמים, כן, המוסלמים כשהגיעו למצרים חשבו שזה עבודה זרה, וקילפו מה שיכלו כדי לבנות את המסגד הגדול בקהיר, וכמובן לא הצליחו למוטט את זה, והם עדיין... וכשמגיעים לפירמידה, יש פתח? נגיד גם הארכיאולוג הזה שהגיע לשם ופיצץ את החדרים, יש איזשהו פתח בכל הזה, או שזה מבנה שנראה אטום לגמרי? לא, כשהוא הגיע הוא לא מצא את הפתח, ובגלל זה הוא גם פיצץ את החלק העליון, כן? אחר כך הם פיצצו עוד חלק באמצע הפירמידה, שזה החלק שבו אנחנו נכנסים היום, והפתח העיקרי היה חסום. עד היום לא נותנים להיכנס בפתח העיקרי. אוקיי. מאחורי הפתח העיקרי גם יש איזו כתובת מסתורית ביותר, זה בסרטון שלי, אני שמתי את הכתובת הזאת, עם 4 אותיות או סימנים שאף אחד לא יודע לפענח, או את הכתובת הזאת. לא משנה, אבל פיצצו את הכניסה לתוך הפירמידה, כן? הכניסה השנייה שפיצצו אותה גם, שזאת הכניסה הראשית שהיום כולם נכנסים, כדי לבקר בחדר המלך, בתקופה המוסלמית הצליחו, כן, לפתוח. כאילו, כבר אז נכנסו, אבל בחדרים העליונים רק ב-1837. טוב, בואי נחזור לשקופיות שלך. אז פה מה אנחנו רואים בעצם? אז אז רואים פה ניסיון שהיה, היו כמה ניסיונות, אני הבאתי רק 2 דוגמאות, אבל
זה ניסיון של 1976, ניסו לבנות פה פירמידה 6 מטר סך הכל, עם אנשים, עם עובדים פשוטים, אנשים שהיו שם עם כלים שהם טוענים שאלה היו הכלים הקלאסיים, מנחושת, שזו מתכת לא הכי קשה, וזה מה שיצא, הם לא ממש הצליחו. והחוקרים האקדמאים שניסו למטה בעוד בשקופית הבאה, רגע. אה, אוי, תוריד אותה, כן, אתה רואה, זה שני האלה הם הכי, שני הגברים האלה הם הכי בולטים ומתייחסים אליהם זהו, הם הוכיחו, אפשר, כן? איזה הוכיחו? יצא משהו שבור, מכוער? חכה, אחד קוראים לו לרנר, והשני קוראים לו דני סטוקס, כן? ודני סטוקס הוא עבד על משטחים מאוד קטנים עם כלי נחושת, והוא הראה שאפשר לחתוך יפה מאוד, אפילו גרנית, עם, עם כלים קטנים, אבל הוא עשה את זה במיניאטורית, ולא יצא חלק ויפה, כן? מיניאטור, וכמה זמן לקח להם בשביל לרדת 2 מילימטר, משהו כמו שבוע ימים ובלי אדיר של חומרים, כאילו זה לא הגיוני, שלמצרים לא היה כל כך הרבה עץ ולא היו מרשים כזה בלי אדיר, כן? של נחושת ושל, כדי, כאילו לא הגיוני, אבל גם לפי הסיפור משתמשים, שכמה זמן לקח להם לבנות את הפירמידות, לפי הגודל של האבנים, הם היו כן, אמורים, אומרים מסוגלים 20 שנה. לחצוב ולשים את האבן במהירות שהיא בלתי נתפסת, יחסית לכלים נכון. שמייחסים שהיו להם. נכון. הם טוענים שבנו את זה ב-20 שנה, ואם הם עשו את זה ב-20 שנה עם כלים כאלה, ספק אם בכלל הצליחו, ובדיוק כזה, ספק אם בכלל הצליחו, וגם אם הצליחו, זה לא מספיק זמן, 20 תסביר לי, שנה. גם אם זה בואי בלתי נגיד שהם אפשרי. הצליחו נגיד שהם הצליחו לסרטט בכלים האלה, שאנחנו רואים פה, אבן ששוקלת בתקרה של ה-King Chambers בתוך הפירמידה הגדולה, אבן ששוקלת זה כמה אמרנו? גרנית. 100 טון? 100 טון וזה גרנית, זה אפילו גרנית. לא אבן לא גיר, רק שהם זה גרנית. ציטטו עם הכלים האלה 100 טון מושלם של גרנית, גם הרימו את זה, לאיזה גובה הם הצליחו להרים את זה? באוויר לתקרה? זה שמה, זה מעל זה כבר איזה 100 מטר מעל הקרקע. כן, איך כאילו כמעט בן אדם הגיוני בקרקע. מאמין לשטויות האלה? אני לא מבין את זה. תעביר את התמונה הבאה, ואז אנחנו עכשיו נתחיל לבדוק את האנומליס, כן? אני כתבתי את זה בתוך אנומליס. בוא נגיד שוואלה, הכל בסדר, חוף ובנה. אז תסבירו לי איך בדיוק במשטח גיזה אנחנו מוצאים סלע גרנית עם חתכים, חלקים כאלה, כמו שרואים פה בתמונה, מספר 1, כן? כן. חתכים, חלקים, זה טכנולוגיה זה שיש לנו היום, גם זה השני. זה טכנולוגיה שיש לנו היום, אבל תגידו לי שעשו את זה בכלים ידנים, בנחושת? ואז התמונה הבאה זה מראה במכרה באסואן, מאיפה שטוענים שהוציאו חלק מהאבנים כדי להביא לגיזה, שאפרופו זה 800 קילומטר משם, שהעבירו את זה כאילו בנחל, זה מה שמספרים, כן? על רפסודות העמיסו מעץ, את כן? הרפסודות מעץ, העמיסו את הסלעים ה-60-100 טון האלה, וכן. איך? אז איך העמיסו באסואן, אותם? איך העמיסו סלע של 100 טון? במזחלות, מספרים לנו העבדים סחבו. שבמזחלות, כן, ובנו את זה בסוללות, כן, כן. דרך אגב, הפירמידה של 6 מטר, הם ראו שמעל 3 מטר מתחיל להיות ממש מסוכן, עם מזחלת להביא אבנים כבדות לגובה כן. כזה. אז כן, תאר לעצמך פירמידה של 130-140 מטר, כן? מדהים. הסכנה עם מזחלות. דרך אגב, אומרים שלא היו עבדים, כי מצאו שמה, באתר של גיזה מצאו שמה שרידים של כפר עובדים, לא עבדים, שקיבלו כנראה משכורת. בסדר, אבל זה יותר מאוחר, אולי עשו פה ושם איזה שיפוץ, כן? ועשו שיפוץ, ויש גם תוספת, אבל לא כתוב בשום טקסט מצרי, לא מתארים את הבנייה המדהימה של הדבר הזה. ופה באסואן רואים את הסימנים האלה שהשאירו
זה האבן אם, כן? זה הסלע אם שממנו כרתו את הסלעים. ואז אתה רואה זה ליימסטון? זה אבן גיר, זה ליימסטון, אבל אפילו בליימסטון, הסימנים פה הם אוניפורמיים, הם מדויקים וחד גוניים, כן? זה לא, זה סימנים כמו של איזה מכונה, שטק טק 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 חוצבת את הסלע, לא ידני, ופה עוד יותר רואים את זה, כן? בקרקע, ברצפה ליד קיר חלק, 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 חלק. זה סימן של מכונות, ואז אומרים, אז איפה מכונות? וואלה, לא יודעת, העלו אותם על צלחת מעופפת ועפו. נכון, אין לנו מכונות, לא מצאו את המכונות, את אוקיי. אני חושב הטכנולוגיה. שגם מתמטית וגם הגיונית, אם תמיד אני אומר, נגיד שעכשיו בא חוצן ומסתכל על מה שהוא רואה, והיו מציבים לו שתי אפשרויות, חבורה של פרימיטיבים עם כלי נחושת, חבלים, מנופים שהם בנו מעץ, סיטטו ובנו את הפירמידות, או מישהו עם טכנולוגיה מתקדמת, ברור שהוא היה בוחר את האופציה השנייה, זה בכלל לא שאלה. אוקיי, היגיון בריא אומר את זה, אוקיי. היגיון בריא. בוא נעבור אבל כמובן, יעשו הכל כדי להוכיח אחרת. כן, אז נכון, אז יש עוד תראי, אנומליז. אני כבר למדתי בשנים האחרונות, שהמדע לפעמים, המדע זה דבר מדהים ששיפר את חיינו בהמון צורות, והסיבה נכון. שיש מדע זה הסיבה שאנחנו בכלל יכולים לדבר עכשיו, אני ואת, בטכנולוגיה מהמם. שהמדענים המציאו. באמת, יש לי המון כבוד למדע, במיוחד ל-applied science, אבל המדע הוא לא טהור, ויש בו אנשים עם אגו, ויש בו אנשים עם אינטרסים, והם רוצים, לפעמים, הרבה פעמים המדע מניח איזושהי היפותזה, ואז עושה שמיניות באוויר כדי להצדיק אותה, גם אם הדברים שהוא מגלה אחר כך לא מסתדרים עם ההיפותזה. במקרה הזה, בדיוק. ההיפותזה היא הסיפור של האנושות, הסיפור שלנו כאנושות, מאיפה הגענו, מה ההיסטוריה שלנו, איך התפתחנו, הוא סיפור מאוד מסוים שהמדע התחתן איתו, והמחשבה שהייתה תרבות שהיא יותר מתקדמת מאיתנו טכנולוגית, או לפחות מתקדמת כמונו, רק בדרכים אחרות, לפנינו, היא בלתי נסבלת מבחינתם, נכון. ולכן הם ימציאו שמיניות באוויר, וסיפורי אלף לילה ולילה, כדי להצדיק את הסיפור שהם אה, דובקים בו. עכשיו, השאלה היא, האם זה באמת, כי זה כאילו, מה סיפנוזה? מה גורמים להיפנוזה הזאת? זה קשה לדעת. האם זה אנשים בודדים שלא רוצים להודות שכל הקריירה שלהם הייתה טעות? ארכיאולוגים בכירים? האם זה קונספירציה? תלוי את מי שואלים. אבל אני חושב שבמקרה הזה זה די, לא צריך להיות שאל גאון גדול בשביל להבין, ובואי אנחנו נמשיך באנומליות, כדי רגע, להבין, תשאל את זכי הוואס מה הוא ענה כששאלו אותו, למה לא, אי אפשר לדבר על הדברים האלה. הוא אמר שזה עניין של ביטחון לאומי. איך זה שלחקור את הפירמידות מאיים על הביטחון הלאומי של מצרים? כאילו, זה נפלט לו, כן. אני לא בואי מבינה, נמשיך אבל טוב, עם האנומליות. אנומליה מספר 3 זה שהפירמידה הגדולה בעצם רואים בה מן האוויר 8 דפנות, אבל את זה רואים רק מהאוויר ורק יומיים בשנה. רק בימי השוויון השמש משתקפת בצורה שרואים שהצלע לא חלקה, שזה בעצם דופן מחובר בצורת V, שזה כן. עושה כאילו 8 דפנות, כן? מבחוץ לא עכשיו, רואים את זה, מלמטה לא רואים את זה, אבל כשאתה באוויר, כשאתה טס מעל הפירמידה בימי השוויון, רואים את הצללית הזאת של ימי השמונה השוויון, דפנות. הכוונה ימי היא ליום השוויון, הקצר ביותר בשנה, ויום הארוך ביותר בשנה? לא, נכון, לא? זה הסולסטיסים, זה הסולסטיסים. שוויון זה עד חסכני. ה-21 במרץ ו-21 בספטמבר, זה כשהאור והחושך הם שווים לך, זה כשהיום נכון, סליחה. והלילה שווים בשעות. רק בימי כן, השוויון, יום השוויון, אקווינוקס, קוראים לזה באנגלית, כן, כן? כן. האקווינוקס של אביב ואקווינוקס של הסתיו. רק בימים עכשיו, האלה רואים, למה זה אנומליה בעצם? זה פרט שמראה על גדולה אדריכלית מטורפת, בנוסף לכל הקושי של האבנים הלא שוות, במשקל עז, קשות לחיתוך, כן?
זה משהו שהם לא היו חייבים לעשות את זה, הם יכלו לעשות פשוט קיר ישר וזהו. אז עוד שיחקו עם זה קצת, נתנו לזה זווית, וזה מקשה על הבנייה. זה כאילו לוקסוס שמקשה על הבנייה, וזה התגלה ב-1948, בתמונה הבאה הבאתי תמונה מקורית, כאשר טייס מצרי טס, במקרה הוא טס ביום השוויון, ופתאום הוא קלט את הצללית הזאת, והוא אמר, וואלה, תראו, זה לא קיר ישר של הפירמידה הגדולה. זה התגלה במקרה כביכול. כן, במקרה. הרבה דברים קרו פה במקרה. זה ממש, אוקיי. זה מקרה עליון, כן? כן, שהוא ראה את זה מהאוויר. אחר כך יש כל מיני דברים שהם יגידו שזה הכל צירופי מקרים. ברור. לדוגמה, הפירמידה הגדולה בגיזה, אם אתה שם אותה כנקודת ציון עולמית, היא יושבת במרכז המסה היבשתית של כל העולם. כל המסה היבשתית, אם מרכזים אותה בגוש אחד, זה יוצא, הנקודה של הפירמידה יוצא בדיוק באמצע. מעניין. צירוף מעניין. מקרים אומרים. צירוף זה מקרים, צירוף לגמרי, מקרים. ברור. גם הדבר כן. הבא שאנחנו נראה הוא צירוף מקרים. כן, כאן זה שהפירמידה מכוונת הגדולה, בעיקר מכוונת לצפון האבסולוטי, הצפון האבסולוטי הוא לא הצפון המגנטי, כן? הצפון המגנטי משתנה בכדור הארץ. האבסולוטי הוא שייך לצפון האבסולוטי כמו המזרח והמערב האבסולוטי. טוב, זה עוד אפשר להסביר שהיה למצרים טכנולוגיה פשוטה מאוד כדי לדעת לעשות את זה, אבל רגע, אז מה הטכנולוגיה בעצם? בימי השוויון, אם אתה תשים מקל, אתה תראה שהצללית של המקל היא עומדת, היא מראה לך בדיוק מה זה מזרח אבסולוטי ומערב אבסולוטי, ומכאן אתה יכול להוציא את הצפון. זה לא בעיה. אבל יש עוד תיאוריות שהן הסתכלו על alignments של כוכבים, כן? כוכבי הצפון, polar stars, כוכבי הקוטב. פולאריס. הכוכבים של קוטב הצפונית, וכוכבים של הקוטב הצפונית צריך להכיר אסטרונומיה ברמה גבוהה כדי להבין את הכיוון של הכוכבים בשמיים וליצור מבנה בדיוק בצפון אבסולוטי, אבל יכול להיות שעשו את זה בימי השוויון, מצאו את הצפון אבסולוטי, השאלה שלי היא לא זאת, השאלה שלי איך זה שמבנה כזה, בגודל כזה, במשקל כזה, לא זז, משהו כמו הסטייה שלה, עם כל הרעידות אדמה שהיו במצרים מאז, כן? לא זז, אין שום סטייה, יש איזו סטייה מינימלית של 0.025 מילימטר מהזווית המקורית, דבר שהיום קשה לנו להשיג בבניינים באופן כללי, כן? בלי רעידות אדמה, המבנה זז עם השנים, כן? זה דבר מדהים, היציבות של המבנה. זה יותר מטריד אותי מאשר הצפון האבסולוטי. גם מה זה 7.87 אין? מה זה? זה המדידה של הפינות שלה, אל תתייחס למספרים האלה, זה מדוד לפיט כן, ואינצ'ס, באינצ'ים. זה, אבל אתה זה רואה שזה הזוויות זהה בכל מקום, שהפירמידה היא זה פה ריבוע מושלם? מושלם, כן. זה פשוט מדוד באינצ'ס הדבר אבל הזה. זה הגיוני. והם אומרים, סטיאם, זה הגיוני. אתה, חופו אמר, יאללה, חבר'ה, תרימו לי מבנה שאני רוצה להיקבר בו, תעשו לי יפה, אז הם עשו לו יפה. מה מסובך? כן, לא מסובך. יכול להיות שקברו אותו שם גם כן, אבל אני חושב שהוא ירש את זה, הוא לא בנה שטויות. את זה. זה ברור, עזבי, הם מצאו את זה, נו. ודרך מצאו אגב, את זה. לא היו מעולם שרידים של קבורה באף אחד משלושת הפירמידות. אז יגידו, לא, כי שדדו אותם עם השנים. כן, סבבה, שדדו אותם עם השנים. אבל איפה הכתובות? איפה הכתובות? איפה בקירות ההירוגליפים? הפנימיים, נכון. כן? אם ועכשיו הצירוף, המלכים השוויצרים האלה היו בונים כן, כזה דבר, נראה לך שהם היו יושבים על זה בשקט ולא חופרים על כל העולם ואשתו על איך הם עשו את זה? זה שטויות. כן. אוקיי, אז עכשיו זהו, לדבר הזה, זה בכלל מטורף. כן, זה צירוף מקרים. זה אה, צירוף מקרים. בואי אתה תסבירי מה זה. כל אחד בגוגל מפס יכתוב פירמידה של גיזה, פירמידה גדולה, כן?
והוא ימצא את הנון צדיק של הפירמידה. 29.9792458. זה ה-coordinates. אבל אם תורידו את הנקודות, יש לנו 299,792,000 קילומטר לשנייה, שזה מהירות האור. במדויק, כמו שאנחנו מודדים היום. אני עכשיו שנייה עושה גוגל על מהירות האור, בוא נראה. 299.792. בוא נראה כמה מהירות האור. ככה, אני מקריא. תסתכלי על התמונה, כן? 299, צ'ק, 972, צ'ק, 458, צ'ק. בול. בול. צירוף מטורף. מקרים. צירוף מקרים, ברור. יצא להם, התפלק להם צירוף מקרים. למצרים. התפלק כן. להם. כן. ואז, רגע, שקופית הבאה. כן, כאן אני מדברת על עוד דברים שרואים במצרים, כן? האובליסק הזה של 1,200 טון חצוב מסלע בצורה מושלמת. טוב, לא סיימו אותו, אבל האחרים שהרימו במצרים כולה, כן? הרימו. איך הרימו בתקופה ההיא? בקושי רב, כן? ועם דיוק כזה, אבל פה החיתוך שלו כל כך מושלם. גוש כזה ענק של 1,200 טון. כן, זה מטורף. דרך אגב, יש בעוד מקומות, יש בבעל-בק, בלבנון, יש גם כן נכון. אובליסק, נכון. טיטנסק, כאילו משהו אדיר, שלא יודעים איך חצבו אותו, והוא שוכב ככה באלכסון, כן? ובתמונה למטה, בתמונה למטה אני מדברת על מקדש שנקרא זאוויית אל-אריאן, או זאוויית אל-ארג'אן. המקדש הזה הוא מרשים ביותר, זה אתר שנמצא מערבה לגיזה, ועד 1955 הוא היה מחוץ לאדמה, ככה שארכיאולוגים כמו מריאט, ארכיאולוג צרפתי, וגם ברזנטי, ארכיאולוג איטלקי, הלכו לשם וצילמו את התמונות האלה שאתה רואה, מצאו שם איזה אמבטיה, כמו שאתה רואה בתמונה פה בעיגול, מדויקת עם מכסה של טונות, כן? ובתוך האמבטיה כמה היפה שוקל הדבר הזאת, הזה פה? זה גם שוקל לפחות איזה 50 טון, כן? המכסה עצמו, אבל החלקות של, וזה גרנית, החלקות של האמבטיה, משהו מטורף, ומצאו בתוך האמבטיה נוזל יבש בצבע שחור. כשהארכיאולוגים חזרו כדי לקחת דגימה, לא, אבל הם יכלו לקחת דגימה מהאבקה הזאת, המצרים חסמו להם את הדרך ולא נתנו להם. ואחרי שצילמו שם סרט קולנוע מאוד ישן בשנות ה-50, שקראו לזה The Land of the Pharaohs, והמקום התחיל להיות תיירותי, וכל העולם רצה לבוא לראות איפה צילמו ארץ הפרעונים, סרט הוליוודי, אז המצרים חסמו את הכניסה לאתר באופן חד משמעי, כיסו את כל האתר בחול ובזבל, למה? והפכו את זה לבסיס צבאי. למה? ואתם רואים את הפתח האדיר לתת קרקע, כן? ובתמונה הבאה אתם רואים אפילו את השסע שפתחו פה בסלע, מדויק בעומק אדיר. כי כשבאו, צילמו את הסרט ההוליוודי, הסרט היה הצלחה, התחילו אנשים לבוא, רצו לבקר שם, והמצרים לא רצו. למה? למה? מה רע להם? כסף של מאותה תיירים. סיבה, כן, לא, מאותה סיבה שהם לא רוצים שיביאו עוד סונדות מתחת לאדמה במשטח גיזה, שעל זה גם נדבר עכשיו. נכון. כן? אוקיי, אז זה בעצם הפתח למקדש הזה? זה הכניסה מלמעלה, כן, הם פשוט מילאו הכל בחול, קברו את זה. קברו את מה זה כל פה האתר. החתכים האלה? החתכים האלה, מה זה? חתכים יפים, חתכים מדויקים ויפים.
בסלע שאנחנו לא יודעים מה היה שם, אולי היה שם איזה לוח, אני מדמיינת, כן, עכשיו אני כן, מדמיינת איזה לוח ממתכת שהחליק שם, אני לא יודעת מה שמו שם, בשני וואו. צדדים יש את זה. כן, יואו, משהו כמה זה זה. מרתק, אוף. טוב, אנחנו עוד לא מגרדים את הקצה אפילו. וזה פרח החיים, כן, Flower of זה Life? הסמל שהיום אנחנו קוראים לו פרח החיים, אבל זה סמל ידוע בכל העולם. היום קוראים לזה פרח החיים, גיאומטריה מקודשת, אבל הבסיס של הגיאומטריה הזאת מוכר, אה, רואים את זה בכמה אתרים בעולם, שזה דרך אגב מגן דוד, כן? זה פרח עם 6 ענפים, כן? אבל הקטע פה זה שזה חרוט בסלע קשה, בגרנית, במקדש האוזיריון באבידוס. איפה אומרים, זה? זה מאוחר, בתקופה היוונית עשו את זה. גם אם עשו את זה בתקופה היוונית, מה, היה להם לייזר? כן. זאת אומרת, איך עשו זה את זה? חריטה שהיא נראית לך חריטת לייזר. חריטה מדויקת, מדויקת, כן, נקייה, כן? וואו. זה מושלמת. על קיר האוזיריון באבידוס, מקדש אוזיריס באבידוס. פה זה הסימנים האנכיים שהגיאולוג רוברט שוך מאוניברסיטת בוסטון, הוא גיאולוג, הוא לא ארכיאולוג, הוא בדק את הסלעים והוא אמר שכל המבנה של הספינקס הוא הרבה יותר עתיק מ-2500 לפני הספירה, הוא אוקיי, אז בעצם בואי שייך נדבר על לתקופה, אוקיי, בואי נדבר רגע על הספינקס, זה בעצם הסימנים האלה שמראים, אמ, erosion, איך אומרים את זה בעברית? erosion. בלאי שעשוי על ידי שחיקה, האלמנטים, כן, שחיקה, שחיקה, במקרה הזה שחיקה שנעשתה על ידי גשם. גשם. אוקיי. והבעיה זה שלא היה גשם במצרים מאז סוף תקופת הקרח האחרונה שעליה גרהם הנקוק כל כך הרבה מדבר, כן? לא היה גשם כזה. הגשמים היו שם במצרים רק אחרי השבירה של תקופת הקרח האחרונה, שהייתה תקופת קרח יחסית קצרה, של 1,000 שנים, זה נחשב לקצר, שקראו לה יאנג דרייס, הדריאס הצעיר, כן? וידוע שהוא נשבר די בפתאומיות, וגרם להצפות והרבה גשם. אז זה פרופסור של גיאולוגיה, רוברט שוך, אוניברסיטת בוסטון. הוא בעצם סגר את הקריירה שלו ברגע שהוא התעקש על זה, כי הוא הארכיאולוגים אמר, לא רצו אוקיי, אז לשמוע. בואי נדבר רגע על הספינקס. גם את הספינקס מהמם. מייחסים, אז ככה, החבר'ה אז שאומרים כמו המחורפות שהפירמידה, בפירמידות. כן, אז כמו שהפירמידה הגדולה אמרו שמלך חופו 2500 לבנה, אז השנייה, קפרה, ואת הספינקס, כאילו הבן שלו בנה. אז פחות או יותר באותה תקופה, כן? 50 שנה אחרי, 100 שנה אחרי מקסימום, אבל באותה תקופה בנה את הפירמידה השנייה על שמו של בנו, קפרה, קפרן, ואת הספינקס ביחד. אבל מה שלא מדברים איתנו הרבה, זה איך שמסביב לספינקס יש מקדש גם אדיר ממדים, עם סלעים ענקיים, ואתה רואה את זה בשכבות הכי נמוכות, כן? וקוראים לזה מקדש העמק, שמייחסים גם לבן של קפרה, ואומרים שהפנים של הספינקס זה הפנים של קפרה, הבן של חופו, שהוא בנה את זה אחרי 2500, עוד יותר קרוב אלינו, 50 שנה אחרי חופו, 80 שנה אחרי חופו. אבל בא רוברט שוך עם עוד כמה גיאולוגים, בודקים, ואומרים, רבותיי, העסק הזה, הפיסול של זה, נעשה בו זמנית עם הבלאי הפלוביאלי הזה של גשם, וגשם לא היה שם במצרים באותה תקופה. באותה תקופה זה היה כבר מדבר, שדרך אגב אולי זה גם קשור לפונקציה של הפירמידות האלה, שזה תיאוריה גם מעניינת, אבל מאיפה גשם? אז אם זה היה ככה, אז בנו את זה בתקופה הרבה יותר קדומה, 10,000 לפני הספירה. וזה, וגם, לצערנו הרב, זה בא ביחד עם סיפור אטלנטיס, ומה תקופה שאנחנו גם רואים שמיוחסת בספינקס, לאטלנטיס. מה שאנחנו רואים פה, אלה הרגליים שלו, זה
נראה די ברור שהראש הזה נבנה אחר כך, ומה שהיה שם במקור היה הרבה יותר גדול, ראש וכנראה מה שהיה שם גדול, זה אריה, נכון. יש שזה גם באמת נראה שאומרים כמו שהיה אריה, יש גם שאומרים שהיה ראש כלב, שזה מייצג את האל אנוביס. אני לא שוללת גם את זה, אני אומרת, אם היא כל כך עתיקה, אם הספינקס כל כך עתיק, קודם הוא היה אריה, עם הבלאי של הרוח, כי זה אבן גיר, גשם ורוח, ואז באו המצרים, פיסלו שם את הראש של אנפו, של אנוביס, למה לא? אין בעיה עם זה. ואז באה קת'רין, ועשה את הפנים שלו בתקופה עוד יותר מאוחרת, כן? אבל רואים שהראש לא פרופורציונלי לגוף, הגוף הרבה יותר גדול, נכון. וגם לא רק זה, כשלוקחים את האסטרונומים, כן, מחזירים אחורה לתקופה שבה הפנים של הספינקס פונה לעלייה של הקונסטלציה של אריה, אנחנו גם נופלים בתאריך של פחות או יותר 9,700 לפני הספירה, שזה שזה הכל התקופה מסתדר שמייחס, עם אבל התיאוריה לא מאמינים בזה. של גרם הנקוק, של של אטלנטיס, של סוף רנדל היאנג קרלסון, דריירס, כן. שהיה היאנגר דרייס, זה משהו שהרבה גיאולוגים מתחילים עכשיו להתיישר ולהאמין בו, שהיה שורה של אירועים קטסטרופליים על כדור הארץ, שיטפונות שכנראה מחקו את הציוויליזציה שבנתה את הפירמידות ואת שאר המבנה המגליתיים בעולם. זה מה ש... כן, בדיוק. כן, כן. אוקיי, מה זה התמונה הזאתי? מה זה הדבר הזה בדיוק, הנחמד? בדיוק, עכשיו רגע, הסיפור של השבירה של היאנג דריירס הוא חשוב, כי הוא מתייחס גם לסיפור המבול, נדבר על זה עוד מעט. אז אוקיי. כאן אנחנו רואים, זה עוד מקום מרתק, שתיירים בדרך כלל לא מבקרים שם הרבה, אבל אני תמיד הייתי נכנסת לשם, הייתי מבקשת במיוחד. זו מנהרה תת-קרקעית שנקראת סרפאום על שם האל סרפיס, שכבר מהתקופה היוונית, כן? סרפאום של סקארה. סקארה, זה דרך אגב, גם 20 קילומטר מערבה לגיזה, שם יש את הפירמידות הכי פרימיטיביות, מגולפות עם מדרגות שמייחסים לאבא של חופו, סנפרו. ואומרים, אוקיי. זהו ככה, תוך דור אחד, האבא שלו לא הצליח, ואז הוא הצליח. הבנת? עכשיו, שם באתר הזה יש מלא פירמידות. אבא של חופו בנה פירמידות מצ'וקמקות שלא נראות משהו, כן, כן, ודור אני אחריו אומרת שזה ההפך. הרימו... כן. אני כן, אומרת ההפך. אני אומרת הגיוני. שהגדולה והמדהימות היו שם, ואז סנפר הוא בא וניסה לחכות ולא הצליח. לא ואז הצליח. יצאה אחת כן. עקומה, יצאה אחת שהחלק העליון שלה שבור, יצאה הפירמידה עם מדרגות של ג'וזף, כן, הדורות, אבל אומרים ההפך, אומרים שאלה היו המקדמים שלימדו אותם איך לעשות את הגדולה. כן. עכשיו, באתר הנה, הזה יש מלא, שם באמת יש פירמידות ששומשו כקברים, לכן אני אומרת, המצרים ירשו את הדבר הזה, אמרו, וואי, איזה יופי של קבר אני אעשה לי פה, ואחר כך התחילו לעשות פירמידות יותר מצ'וקמקות, ומזה עשו קברים, כן? קצת, כי אחר אז כך גם מה אנחנו הפסיקו רואים עם פה זה, בתמונה? אחר כך הפסיקו עם זה, הלכו לעמק המלאכים, אבל פה, באזור הזה של סקארה והפירמידות של ג'וזר המדורגות, יש גלריה תת-קרקעית מנהרה שנקראת סרפאום. בגלריה הזאת מצאו 24 קופסאות גרנית, שכל אחד שוקלת בין 50 ל-100 טון או יותר, מינימום 3 מטר גובה, כפי שרואים פה בתמונה. 24, מספר מאוד חשוב, 12 ו-12. זה קשור למתמטיקה המסופוטמית. 24 כאלה בתוך מנהרה כזאת מטורפת, ומסבירים לנו שאלה היו קבורה של שברים מקודשים. כי במצרים שברים. היה שברים, שור אפיס, שזה היה איזה שור מאוד גדול שסגדו לו. אוקיי, מעולם אז לא שאני מצאו אבין. מומיה, מעולם לא מצאו אז אנחנו מומיה מדברים על זה? של, כן, זה אחד מהם? אוקיי. זה אחד, וזה כביכול גם נבנה מה שלמעלה. בכלים פרימיטיביים אה, לפני 2,500 שנה. כן, סליחה, וקברו שם 2,500 שברים, לפני הספירה. מומיות.
כן, וקברו אוקיי. שם מומיות של שברים שמעולם לא שנייה, נמצאו. אני רוצה רגע להסתכל אחר פה על כך הזווית. כן, הזווית פה, של הגרנית. מדהימה, מושלמת, מושלמת. מושלמת. והגודל והעוצמה של זה, ואיך הכניסו את זה לתוך מנהרה כל כך צרה. אז אולי דחפו, דחפו כמה חצבו חבר'ה. ל פתיה, לא קשה. תאספי כמה חבר'ה שם בברזיל לידך, תלכו, תסטטו צ'יק צ'אק איזה בלוק כזה של 100 כן. טון, ותעשי לך גם אחד כזה בחצר, מה הבעיה? מהמם, למה את מהמם. קשה? פתיה, זה לא קשה, קל. לא, לא קשה. רק כן, צריכה עכשיו קצת 24, 12 ו-12. ואז כשאתה הנה עוד אחת, וכשאתה נכנס למנהרה, ואני הייתי שם כמה פעמים, אם אתה הולך לסוף המנהרה, פתאום אתה רואה שהמנהרה גם נעשית יותר צרה, יותר מכוערת, ואז שמה כן יש אה, שברים קבורים קטנים כאלה, שעשו מהם מומיות. אני אומרת שההפך, הם מצאו את זה שמה, והם מצאו אמרו, את זה. אולי האלים שמו שם שברים, ואז הם התחילו לשים, כן? כן, אפרופו, כשפיצצו את זה בפעם הראשונה, פתחו את זה בפעם הראשונה, לא מצאו בפנים כלום, הקופסאות ריקות. ריקות. אף אחד לא יודע למה השתמשו, למה השימוש שלהם. 24 כאלה, 12, כן. 12. אבל נספר סיפורים שיתאימו לנרטיב שהתחלנו איתו והתחתנו איתו, וזהו. אין מה לעשות. אוקיי, מגניב. ואז מה יש זה? פה סיפור, זה וואו. כבר עכשיו אנחנו לא פונים לארכיאולוגיה, כי למרות שהיו אוניברסיטאות בעולם שבאו לגיזה ושמו סונדות אמיתיות, ומצאו חללים פתוחים, אוניברסיטת נגויה, יפן, גרמנים, אנגלים, ראו חללים מתחת לכל המשטח, אבל חסמו אותם, לא נתנו להם. בלגים באו מכל העולם ועשו את זה, ומצאו כשיש חללים אדירים מתחת לכל המשטח, כן? חסמו אותם. וכשאתה מסתובב שם, אתה רואה מלא כניסות תת-קרקעיות חסומות בשערי ברזל, כן? ועכשיו, למה הבאתי את התמונה הזאת? כי כאן אנחנו לא יכולים לחקור, לא נותנים לאף אחד להיכנס, אבל יש היסטוריונים עתיקים שהאקדמיה מחשיבה כהיסטוריונים אמינים. אז למה לא להאמין כשהם מי? מספרים שהם היו שם, הרודוטוס, בתמונה הבאה, הם ראו שם מבוך תת-קרקעי, שאז היה פתוח כנראה, הייתה איזושהי כניסה, זה היה פשוט בשכבה יותר נמוכה, מבוך של 3,000 חדרים, מחולקים ל-12 ארמונות, עוד פעם, המספר 12, 12 ארמונות מחולקים ל-3,000 חדרים, והיסטוריונים שנחשבים לאמינים, כשלוקחים את החלק שרוצים להאמין להם, כן? החלק שלא רוצים להאמין, אז לא לוקחים. הרודוטוס, 150 לפני הספירה, סטראבו, הרודוטוס זה יווני, סטראבו, ופליניוס, רומאים שראו את זה, כן? ואמרו, היה שם מבוך עם כהנים, לא נתנו לתיירים להיכנס לא מלווים על ידי הכהנים. התיירים שבאו כמוהם, כמותם, כן, שבאו מיוון, לא היה להם זכות להסתובב שם לבד. והכהנים סיפרו להם שהיו כמה שכבות עוד מתחת לזה, ושם היו קבורים האלים הקרוקודילים. ואז אומרים, וואו, הופה, רפטיליאנים. רפטיליאנים, לא הלו, אמרתי, יאצי! יאצי, לא אמרתי את זה. אני לא אומרת את זה, אבל... ודרך אגב, בסונדות ששמו, ראו את החללים וראו גם איזה טבעת מה זה סונדות? ענקית. סונדות זה כאילו דרכי שיקוף תת-קרקעי, איך קוראים לזה, סקנס? נו, בעברית? סריקות? סריקות של סקנס, רדאר? כן, כן, כן. סריקות תת-קרקעיות מקצועיות, הרבה לפני האיטלקי הזה שעכשיו אומרים שהסריקה תכף שלו אנחנו לא נראה את שווה. האיטלקי, תכף. סבבה, אבל הרבה לפניו השתמשו בסריקות אמינות, ראו חללים, חסמו להם את ההמשך של המחקר, לא נתנו לאף אחד להמשיך, המשטר המצרי לא נתן לאף אחד, כן, להמשיך, ובזה זה נגמר, אבל מצאו גם איזה טבעת ענקית של איזה 3 מטר גובה עשויה ממתכת,
מתכת. בעומק רב, כן? בעומק כן, רב, ולא יודעים מה זה הדבר הזה. כן. החבר'ה כן, של העב"מים רוצים אומרים טיק-טק, חלק אומרים שזה טבעת, שזה משהו שהיה כנראה לייצור כימיקלים או אנרגיה. בכלל, mm, התיאוריה היא שהפירמידות היו מכונות לייצור אנרגיה או סוג של כימיקלים מסוימים שנתנו אנרגיה. כן. זה בעצם יש מישהו התיאוריה של כל שמדבר על האנשים זה, האלה. מאוד הרבה מעניין. אנשים, כן. ואני רציתי דווקא להגיד מילה על זה, כי אני הקשבתי לחוקר הזה שקוראים לו, אני יכולה להגיד את שמו, כן? ג'פרי דראם. זה חוקר כימיה, שהוא אמר שזה גם תואם את סוג הסלעים והצבעים של הסלעים, שבמצרים כולה זה 3 צבעים עיקריים: שחור, אדום ולבן. שחור, אדום ולבן, גרנית שחור, גרנית אדום ואבן גיר לבנה. וזה מעניין כי זה 3 הצבעים שאפלטון מספר שהיו משתמשים באטלנטיס, אותם הצבעים. ובכל הסמלים האלכימיים, שהאלכימיה באה ממצרים העתיקה. אפרופו כימיה, המילה באה מאלכימיה, כי בימי הביניים לא היה כימיה, הייתה אלכימיה, כן? אבל אלכימיה באה מהשורש אל חמת. חמת זה מצרים במצרית עתיקה, שמשמעותה הארץ השחורה, האדמה השחורה, כי מסביב ליאור יש אדמה שחורה, כן? או אדמה שיש בה בזלת ואבנים שחורות. אז אל-חמת יצא ממצרים, האלכימיה, כן? שזה אומנות שאומרים שנולדה שמה, ושבימי הביניים התחילו להביא את זה למערב, הטמפלרים וכל מיני אנשי מסעות הצלב שגילו כל מיני דברים במזרח, כן? שהכנסייה לא בדיוק רצתה, אבל נתנה גול עצמי, כן? והתחילו להביא את זה לאירופה, ואז התחילה כל העניין מצד אחד, הרנסנס האירופאי בא מהידע הזה שהביאו מהמזרח התיכון אחרי מסעות הצלב לאירופה, אבל מצד שני התחילו גם אנשים לשאול שאלות בדיוק על כוכבים, אסטרונומיה, אדריכלות, איך העתיקים ידעו את כל הדברים האלה, ואז הכנסייה התחילה עם האינקוויזיציה. רגע, שנייה, סבבה, כן. אנחנו לא דיברנו על האישור של הפירמידות לכוכבים. טוב, זה תיאוריה של הנקוק ובובל, כן, כשהם כתבו את הספרים שלהם, ששלושת הפירמידות של גיזה מיושרות יחד עם 3 הכוכבים בחגורת אוריון, כן? כן. הכוכבים של חגורת אוריון, קונסטלציית אוריון, וזה נכון שהכוכב סיריוס, שהוא גם קרוב, אה, סוגדים אותו בכל העולם, כן, אבל תמיד בארכיאולוגיה מייחסים את זה למעגלי חקלאות, עונות שנה, שאין בעיה, מקובל, כן? הבעיה היחידה שיש לנו עם כוכב סיריוס, זה שיש שבט במערב אפריקה, הדוגון, כן? שהם ידעו על סיריוס א', והם ידעו גם על סיריוס ב' וג', שזה כוכבים שלא יכולנו לראות עד שהיו לנו טלסקופים, ובדוגון הם כבר ידעו את זה, כשגילו את השבט, כן? אז מאיפה הם קיבלו את הידע הזה, שבט הדוגון? אף אחד לא עונה לך. מאיפה הם אני אענה קיבלו את זה? לך. הם אמרו אני שהם אענה לך הם מאיפה. קיבלו, הם קיבלו מהאלים, כן? הם קיבלו אני אענה לך מהאלים. מאיפה, אוקיי? כי ראיתי את הסדרה של גרם הנקוק, ואני מאמין שהתיאוריה שלו היא כנראה נכונה, ושהמבול, או היאנגר דריוס, השמיד את הטכנולוגיה הזאת שבנתה את הפירמידות ואת האבנים המגליתיות בכל העולם, בפרו, בדרום אמריקה, בקמבודיה, יש מקומות באירופה, מתחת לים, שאנחנו תכף נראה. הם אלה שבנו את זה. הציוויליזציה הזאת כנראה הושמדה ביאנגר דריוס, ניצולים ממנה הגיעו לכל האנשים, השבטים, הנוודים, הלקטים שנשארו ושרדו את האירוע, והביאו איתם את הידע של איך לעשות חקלאות, ואיך לבנות, ואיך זה, והם נחשבו כמו... לשקם את העולם. ובכל המיתוסים בכל העולם של שבטים קדומים, יש את הסיפור של זקנים חכמים שמגיעים מהים עם ידע עתיק, ומלמדים אותם על דברים כאלה, והנה זה זה אפשר נכון. לראות את הפירמידות שמיושרות לקונסטלציה פה בתמונה. זאת כן. אומרת, גם זה התפלק להם, למצרים העתיקים, שהם כן, בנו את הפירמידות. והם אומרים שיש איזו סטייה קטנה, כי הפירמידה השלישית לא בדיוק באותה פוזיציה, אז זה לא אמיתי. אומרים שזה לא אמיתי, לא משנה, התפלק להם. עכשיו, זה נכון מה שאמרת, שבכל בכל העמים העתיקים,
יש סיפורים על איזשהו אל משקם שבא אחרי הקטסטרופה הגדולה ומשקם את התרבות, כן? יש את זה וירקוצ'ה בפרו, ויש את זה אצל הדוגון, ויש את זה אצל המסופוטמים וגם אצל המצרים, תכף נדבר על זה. אז כאן בתמונה אנחנו רואים את מה שאמרתי בהתחלה, רואים פה, תגדיל את זה טיפה. כן, אבל כן, בצד. אז מה רואים פה? רואים את הבנייה המגליתית. פה זה בפרו, כן, שהאבנים בפרו. הכי גדולות הן בשכבה הכי עמוקה, הן הכי למטה. זה באתר שנקרא סקסאי-וואמן, ליד קוסקו, שזה מקדש פלנטרי כזה, זה שעון שמש ענק, כן? מדהים, איך סקסאי-וואמן, לעזאזל וגם הם חצבו עם מזמל ופטיש את האבנים האלה? איך? איך? ואיך שמו אותם, וגם פה הם לא שווים, הסלעים. יש את זה בכל מקום בפרו, יש את זה בסקסאי-וואמן, אויה טייטמבו, יש את זה גם במצ'ו פיצ'ו. ובמצרים, אותו דבר רואים, פה זה מקדש סטי הראשון, שהוא נמצא בתת קרקע של מקדש חתחור, בדנדרה, כן? אז המקדש הכי מסיבי הוא למטה נמצא. הוא נמצא למטה, זה לא הגיוני, וגם, והוא יש פה נוגע מים, במים, שזה ניסו מעניין. לרוקן אותם כמה פעמים, וכל פעם זה התמלא מחדש, ולא יודעים איפה המים האלה. זה אקוויפרים של היאור שנכנסים מתחת לאדמה ומגיעים לשם, שזה מדהים, אבל יש משהו פה עם המים, בטוח שיש, מקדש סטי הראשון. אז רואים את מעניין. הבנייה המגליתית הזאת בכל העולם, ולמה עוד יש לנו שאלות לכל העניין הזה שמספרים לנו? כי היום יש לנו סטלייטס, לוויינים, ויש לנו טכנולוגיה של סקנינג תת-ימי, אז בצד שמאל אתם רואים פה תגלית מדהימה בשנת 2001, צוות קנדי, שלא חיפשו ארכיאולוגיה ולא חיפשו סיפורים, אוקיינוגרפים, אנשים של אוקיינוגרפיה בכלל, שעשו סריקה של הקרקעית התת-ימית, באזור קובה, מצאו מבנים גיאומטריים בנויים בצורה של רחובות ופירמידות. וואו. צוות של אוקיינוגרפים מאוניברסיטת קנדה, אני אגיד לך את שם החברה, לחוקרת קראו פאולין זליצקי ופול ויינצוויג, והם היו שייכים ל-Advanced Digital Communications. זו חברה קנדית. מצאו מצאו את זה במקרה, בכלל לא במקרה, קשור. לא קשור, פרסמו את הממצא, השתיקו אותם, זה הספיק להופיע בעיתונים והורידו את זה. ממשלת קובה, בבקשת ממשלת ארצות הברית, הורידו את זה מהר. למה? למה? אבל התמונות, תכף לא, ניכנס לא. למה. יאללה. צד ימין זה מה שנקרא הנמל השקוע, או המקדש השקוע של יונגוני ביפן. 15 מטר, זה לא עמוק, אבל הם אומרים שזה גיאולוגיה טבעית, החתכים כן, האלה, וזה ברור, הים בכל מקום עושה ככה, גם בחיפה שאתה צולל בתוך המים בעומק זה 10 מטר, אתה קשה. מוצא כאלה. בכל זה מקום, מאוד זה מלא קשה. כאלה. זה, אם אתם לוקחים, מחפשים בגוגל את התוכנית של יונה גוני, אתם תראו שיש שם משטחים מסודרים, כמה כאלה, אפילו בצורה של בעלי חיים, צב, וזה נראה מכוון, זה לא נראה טבעי. אבל הגיאולוגים רבים ביניהם, יש כאלה אומרים שזה טבעי, יש כאלה שלא, הגיאולוג היפני שהתפרסם, אני לא זוכרת את שמו, אמר שזה לא טבעי. עכשיו, אם יש מבנים מתחת לים, תמונה הבאה זה גם כן, זה באזורס, בפורטוגל. שם גם מצאו במקרה מבנים גיאומטריים בעומק רב מתחת לים, באזור איי האזורס. הכי מטורף זה מה שהם קוראים הפירמידה התת-ימית באזורס, על האיים של האזורס יש שרידים של פירמידות דומות, וואו. על האיים עצמן, ואומרים שהסגנון שלהם דומה לפירמידות של האסטקים, שזה הגיוני, אם הייתה שם יבשת שחיברה,
בין מזרח האוקיינוס האטלנטי למערב האוקיינוס האטלנטי. אם לא, קשה להאמין, אבל אם הייתה באמת שם יבשת שחיברה, זה מעניין, כן? ועכשיו, הלוויינים רואים את הדברים האלה. אז איך זה שיש מתחת לים? כי זה היה בנוי לפני המבול. זה המבול. והיה והמבול, עכשיו אני צריכה להגיד מילה על המבול, כי המבול של נוח, זה אגדה, זה סיפור. בא למסופוטמים, כן, יש סיפור מבול, גם בכתובות של בבל העתיקה, אכד, שומר, אנחנו יודעים, אבל זה רק ספרות. אבל רגע, הבעיה זה שהסיפור של המבול קיים בכל העולם. אין יבשת שאין סיפור על המבול. יבשות שאתם אומרים שלא היה קשר ביניהן בעת כל כך עתיקה, כי היינו בוגה בוגה, היינו פרימיטיביים, כן? לא היינו עוד בחצייה בין מקום אז איך זה, מילא, תגידו, בהמיספירה הצפונית היה איזשהו קשר בין האנשים, העבירו את הסיפור. אבל עכשיו מצאו גם בפרו, בהמיספירה הדרומית, כתובות וסיפור דומה באתר ארכיאולוגי בשם קרל. ושם מראים אפילו סצנות של הקטסטרופה של המבול. אז וואו, זה מדהים. והסיפור של המבול שיש יותר מ-500 גרסאות בכל העולם, אז נוח, אצלנו נקרא נוח, אצל השומרים זה אוטנפישטים, זה אצל האכדים, יש לו שם, שכחתי את השם, נינוסג אצל השומרים, לא משנה, בכל מקום יש לו שם אחר, כן? נוח. אבל אני אומרת, היו הרבה נוח, ומישהו אמר להם, זה הולך לקרות, תיקחו מפה ומשם ומשם ומשם, תבנו ותצילו חיים. זה נראה לי כל כך, כי אי אפשר להתעלם מאגדות עם, ולהגיד שאגדות עם זה דמיון פרוע של אבותינו. אבותינו נאבקו כדי לשרוד, לא היה להם זמן להמציא, הסיפורים הם לא המצאות, אנחנו יודעים באמת, וזה כבר תחום אחר, תחום של פסיכולוגיה של מיתוסים, כן? אנחנו יודעים שמיתוסים בנויים לפעמים על סמלים שבאים גם מזיכרונות עתיקים, גם כן. מחוויות שאנשים עברו והפכו את זה עם הזמן למיתוסים, אבל בכל העולם סיפור המבול? הפסקת שירותים, 2 דקות.